אילי בכלל רצה אח. אבל רציתי אח, מה הקשר? הוא לא יכול, הוא חייב להגיד את זה, קודם כל לרמטכ"ל שלו, ואחר כך לדרג המדיני שלו. מצער מאוד! מצער. שהיה מי שחשב שאנחנו חיים במדינה נורמלית. אני מבקש שנשאיר את זה בפודקאסט, אל תערוך את זה החוצה. התחיל לדבר איתי, לא יודע, קיבוצניקים על הנושא הזה, מה התשובות? הם אומרים לי, את צודקת בכל מה שאת אומרת. לא היה לי צירים, זה הקטע. לא הבנתי. לא היה לי ציר אחד בלידה, לא הרגשתי כלום. אני נגיד נוסעת על טויוטה קורולה 2008. כל יומיים נתקעתי חיים, במקום זה אחר. אוברטסט, זה לא. אבל יש לך מה לספר בסטורי, הנה נתקעתי, הנה נכון, ארגון ידידים, הנה פאנצ'ר, הנה זה. אין לך לספר אם תסריחי מכסף כל היום תיסעי על המרצדס שלך, כלום, אפס, אין תוכן בזה, אין תוכן. אני רק רציתי להתחתן, אני עדיין רוצה להתחתן, אבל אני מבינה שכאילו הקדוש ברוך הוא שם אותי כרגע בנקודה הזאת. זה שאני יושבת כאן בצ'יל, זה לא אומר שאני לא אבקיע בלילה את חיי. הוא לא יכול לעשות ברית, כי יש לו חיידק בעין, וזה מסכן את הברית, צריך לטפל בעיניים. וואי, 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 הבאת את הכל ביחד.